שלום לכם, אנחנו מכבי חיפה TV, ויום לכבוד חג הסוכות, אנחנו בכפר גלים, מגרש האימונים של מכבי חיפה. אנחנו כאן מיד אחרי המשחק של הבוגרים של מכבי חיפה מול הנוער של מכבי חיפה, שהסתיים בתוצאה 4-3, ואיתנו נמצאים עידן ורד ודלי אמפולסקי. עידן, מה שלומך? לגמרי, הכל טוב. יופי, אז אנחנו במהדורה מיוחדת לכבוד חג סוכות. עם מי הכי היית רוצה לשבת, להתארח בסוכה? להתארח בסוכה? אצל עוזריה. אתה רוצה, להתארח בסוכה. נראה לי נחמד. נראה לי שם כל האווירה שם נחמדה. למה דווקא אצל עוז? לא יודע, בחור מצחיק הזה, נראה לי נחמד שם בסוכה עם כל החבר'ה. מעריץ של עוז? מעריץ, לא חבר טוב. כן. שיחקתם היום מול הנוער של מכבי חיפה. ראית שם איזה פוטנציאל שאתה חושב שנראה בקרוב אולי אצל הבוגרים? את האמת שלי, טוב, אני לא מאמן, אבל יש לנו כמה חבר'ה מוכשרים מאוד, ואני מקווה שהם יצליחו בעתיד ויהיה להם טוב. עוד שאלה, שהאמת היא ממש מטרידה אותי, ונראה לי גם הרבה צופים בבית. למה שחקני כדורגל מתראיינים או עם ידיים משולבות מקדימה, או מאחורי הגב? את האמת שלא יודע, זה כזה מין כזה תנועה, אתה יודע, שאת עושה או ככה או ככה, לא יודע, אין הסבר, כאילו. זה לא משהו שמלמדים אתכם. לא, לא, ממש לא. אם נדידור היה רואה את זה, אז הוא לא היה אוהב את זה. אבל לא נורא שטויות. טוב, ולסיום, מה אתה מאחל לעודים של מכבי חיפה לחג סוכות, ובכלל לכל עם ישראל? שלנו טוב, שלנו חג שמח, באהבה. עכשיו מצטרף אלינו גם דלי אמפולסקי. דלי, מה שלומך? מעולה, מה שלומכם? בסדר גמור. אנחנו היום במהדורה מיוחדת לקראת חג סוכות. אצל מי הכי היית רוצה להתארח בסוכה? אצל חבר שלי הכי טוב. שהוא? לא, חבר שלי של שנים, ואני כל שנה אנחנו באים אליו ועושים את סוכות הסוכות, ובאים כל החברים ועושים כולם ביחד ועושים את החג באמת בכיף, וזה הכי כיף שלי, זה הכיף שלי. שיחקתם היום מול הנוער של מכבי חיפה, זיהית איזה כישרון בין השחקנים הצעירים? כן, אני ראיתם את רועי עטר, שהוא הבן של רובין, שהוא העתיד הבא של מכבי חיפה, היה מאוד מעולה. והיה עוד שחקן אחד בצד, שאבא שלו גם שחקן היה. אתה יודע מן... איך? ערן מלכין, זה שזה תגול? כן, גם מלכין, זה מאוד טוב. יש להם עוד אחד, איזה ספרדי או ארגנטינאי, קטן כזה, קטן, קטסוף בשל. קטן, קטן כזה, לא יודע... יש להם ממש הרבה שחקנים, וכמובן, שדי וערן רוזנבאום שהם אצלנו, שכולם מכירים אותם, הם שחקנים מאוד כישרוניים. אבל אני מאוד שמח שיצא לי לשחק נגדם, כי עכשיו באמת אני מכיר את קבוצת הנוער, רק שמעתי עליהם, התעניינתי, ובאמת יש קבוצה טובה. תוצאה בסיום הייתה 4-3? אתם מרוצים ממנה? מרוצים, אנחנו הסתכלנו יותר על עצמנו, אבל כמו שאני חושב שלקבוצת הנוער יש זכות דיבור וזכות להביע את עצמם, בדרך כלל זה משחקים שתמיד נגמרים בתוצאה קרובה. שוב פעם, אנחנו... היינו בסגל דל, אבל היינו מאוד טובים. אני מאוד שמח שנראינו ככה ואנחנו נשתפר. דלי, יום שבת אתם מתארחים בבאר שבע. איך אתם מרגישים לפני המשחק? לבאר שבע עברה קצת מן תקרית שמאמן עזב, וכולם מכירים את ההיבט הזה ששחקנים מקבלים מוטיבציה ויש מאמן חדש ויש רוח חיים חדשה לקבוצה. אנחנו לא מסתכלים עליהם, אנחנו רק מודעים למצב שלהם, אנחנו באים מסתכלים על עצמנו, אנחנו מנסים לעשות הכל בשביל כדי לקחת אליפות. אנחנו צריכים לבוא כמה שיותר מוכנים, אני מקווה למשחק, אנחנו נחזור עם סגל מלא, ואנחנו ניתן באמת את הכל בשביל לנצח את המשחק. לסיום, מה אתה מאחל לכל האוהדים של מכבי חיפה שרואים את המהדורה עכשיו? אני מאחל לכם שנה טובה, מקווה שכולכם צמתם, שתהיו מאושרים. שתהיה שנה של הצלחה, והכי חשוב, תבואו למשחקים, אתם חסרים לנו. תודה רבה לעידן ורד ולדלי אמפולסקי, שיהיה לכם חג שמח, ואני רוצה להגיד מזל טוב ליוסי פרידמן, שזכה בזוג כרטיסים למשחק של מכבי חיפה מול סטיה בבוקרשט, אחרי שזיהה שהשחקן המטושטש הוא אייל גולסה. תודה רבה שהייתם איתנו, וחג שמח.